טוב, אני לא יושבת לבד. שלום לך, גדי וילצ'רסקי. שלום, שלום איריס. נכון, עם השם משפחה הזה, זה בכוונה? מה זה בכוונה? להטריד. כי צריכים להתאמן על זה רגע לפני. הגרסה הרשמית שלי זה שאני לא מטריד בכוונה. אוקיי, ממש לא. לא. אני חייבת להגיד לך שאני גיליתי אותך בפעם הראשונה, כשערוץ אחד באו לצלם את המחאה, ואז הם איך זה? הם מצאו אותך? אתה מצאת אותה? זה היה כמו אהבה אמיתית, מצאנו אחד את השני. זה לא בדיוק ברור מי התחיל עם מי, אבל היה שם... היה קליק, נכון? זה היה מדהים. כן. כן, אוקיי. עכשיו, מראיין אותך אותו כתב, ומה שהוא לא הבין זה ש... לא, הוא הבין הכל בעצם, נכון? אני חושב שדווקא... אני רק רוצה להגיד שאנחנו מורידים את הקטע הזה לפייסבוק שלנו, ואז אפשר יהיה לראות. אבל בוא נדבר איך שאתה דיברת אליו. מה זאת אומרת? דיברתי אליו כמו שאני מדבר איתך, גם ברגיל. לא ממש, רגע, שנייה, אתה דיברת. מה, במגפון? כן, איך לא? אף פעם בחיים לא דיברתי במגפון, אני רוצה לדבר במגפון. את צריכה פשוט... קודם כל, אני רוצה להגיד... press the PTT. זה? כן, זה. שלום. יואו, זה לא בשבילי. גברת, תצאי מהים. את צריכה להיות סמכותית יותר. יותר? יותר סמכותית בטירוף יותר במכוונת מטרה. גברת, תצאי מהמים. גברת, תצאי מהמים. בדיוק, איריס, בדיוק. אבל זה לא, זה צריך להיות לזה, לא. זה צריך להיות קול של איש, ולא של אישה. צריכה להגיע או לקורס המצילים שאני מעביר, או לקורס המפגינים שאני מעביר. אתה חושב שיש לי את זה? אני יכולה... קודם כל יש לי איזשהו, לא יודע, חוש אישי כזה, תקראי לזה שאת ומיקרופון יכולים ללכת ביחד. נכון. לא יודע, משהו לא, אבל זה לא מיקרופון. זה סוג של מיקרופון, זה מגאפון. נכון, זה מגה, אתה מבין? זה כמו שיש ג'יגה ויש מגה ג'יגה וכל ה... אז יש מיקרופון ויש מגאפון. עכשיו גדי, אני מבינה שהפגנות זה עושה לך את זה. אני מכור להפגנות, כאילו, אני נגיד באישה שאני מחפש, לא אכפת לי שתהיה מכוערת, שמנה, טיפשה, רק שהיא תרצה להפגין כל הזמן. אם היא בקטע של ההפגנות, זאת הבת זוג שלי. הבנתי, והאם כשאתה מגיע להפגנה, יש לך אג'נדה שאתה פשוט אוהב להיות שם, וזהו. מה זה אג'נדה? אג'נדה... יש לך מה להגיד לעולם? אתה מסתובב עם מגפון, אתה רוצה שישמעו אותך? מה זאת אומרת? אני חושב שלכל אחד יש מה להגיד לעולם. אז מה יש לגדי להגיד לעולם? בעיקר הרבה שטויות, ולחלוק עם העולם את ההזיה שעובר לי בראש תוך כדי שאני משתמש בכל מיני דברים. זאת אומרת, אני בדרך כלל מגיע להפגנה ישר ממסיבת טבע. הבנתי. בטבע, אוקיי. עכשיו היית ברוטשילד, נכון? כן. אז מאיזה טבע הגעת? מבוגרשוב. כן, עשינו מסיבת טבע בבוגרשוב, ויש שם... אני קראתי שחוף בוגרשוב זה אחד מהחופים, החופים, איך אומרים את זה? חופים. חופים הם לפעמים זה, אז זה חוף ממש מטונף. שזה טבע. זה הטבע. כן, ואנחנו מטנפים אותו. נכון. כן. כן. תגיד לי, אני רוצה, יש לך משקפי שמש אדומות כאלה? זה לא משקפי שמש. מה זה? זה אופטי. אני בלי המשקפיים אני לא רואה בעיניים, וגם בדרך כלל... אני הייתי מודדת אותם, אבל הם גם נראות לי שהן צריכות לעבור איזה רחצה. כן, גם לא כדאי שאני אוריד אותם, כי אני בדרך כלל שאני חוזר בשעות כאלה ממסיבות, אז השמש נכנסת לי לעיניים חזק, וזה הורס את כל הדלקה הבנתי. תגיד לי, כן, ממה אתה מתפרנס? מתפרנס? מתרומות. מה זאת אומרת מתפרנס? שעובדים, מקבלים כסף, שוכרים דירה, או גרים באוהל, וקונים משהו. לא, איריס, אני על חשבון ההורים. לא, איזה הורים? אסור לי לעבוד. נכון. העבודה משחיתה את הנפש. כן. ומה אני צריך כסף? אני במסיבות טבע מכירים אותי, מכניסים אותי, אני ישן באוהל. אני מתקלח אצל האנשים ברוטשילד. וזהו, חי מהיד לפה, כמו שאומרים אצלנו. אני בטוחה שההורים שלך כאילו מאוד מאוד שמחים. שהם הביאו אותך עד הלום. אין לי מושג איפה הם. מה זאת אומרת? אתה רוצה שנעזור לך לחפש? אני לא יודע. זה סיפור קצת עצוב, אני לא יודע אם כדאי לפתוח את זה פה, אבל אני... זו הכתובת.
אני איבדתי את הזיכרון במזרח לפני כמה חודשים באמצע הטיול שלי, וחזרתי לארץ לפני איזה חודשיים, ואני עדיין מנסה לשחזר, ואין לי מושג, לא יודע. זה גם לא כזה דחוף לי, אני חושב. גדי, איפה אפשר לראות אותך מופיע? אז זהו, שהתחלתי לעשות סטנדאפ בבית ציוני אמריקה. אוקיי. יש שם מרתון כזה, כאילו נותנים לאנשים הזויים יותר ממני להופיע. אתה מביא את הקול השפוי, נכון? זהו הקול השפוי. הקול של גדי. אז גדי, באיזה תאריך יש לך הופעה? זהו, יש בעד זיכרון. אני חושב... כן. רגע, אני חושב על התאריך של המסיבת טבע, שזה אמרו לי יום שישי, יש את המסיבה בגלבוע. אני חושבת שזה בשישי באחת בלילה. נכון, שישי באחת בלילה. מרתון של סברס, חממת סברס. אין צמח יותר הזייתי מסברס, מאשר לגדל את גדי בחממה. ושם אני הולך להופיע. מעולה, אז כשיהיה לך בהצלחה, גדי. תודה רבה. והעם דורש צדק חברתי. העם לא רק שהוא דורש צדק חברתי, הכי חשוב לי זה להעביר את זה. שתדעו שהדבר היחיד שבאמת באמת כואב לי, באמת כואב לי אבל, זה התושבים הזרים בעיר שממנה אני בא, העיר חיפה, שמתנים אותה תושבי הקריות, נהריאנים ואנשי טירת הכרמל. האג'נדה היא חיפה לחיפאים, קרייתים החוצה. אמן. אני רק רוצה בהזדמנות זו להגיד את הדבר הבא. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות. יאללה. תודה גדי וילצ'רסקי. תודה רבה לך. היה לי מאוד כיף. תודה. תודה.